ערב טוב. אנחנו מתחילים. טוב, ערב טוב לכולם. הסתכלתי בכל מי שהרים יד, אנחנו מכירים לא רק את הרופאים, אלא גם חלק ממי שמשתתף, מהצופות והצופים. אנחנו לא נוכל לחסות את כל מה שמתרחש בשדה שלנו, והמפגש הוא גם לא תחליף לייעוץ הפרטני כל אחת וכל משפחה מקבלת על ידי הרופאים שלה. אנחנו נשתדל לענות לכל השאלות שיעלו פה. אני מציע שמי שלא תענה בתשובה מפורטת תוך כדי המפגש, אני מציע שתצרפו את המיילים שלכם, אנחנו נשלח לכם, נשתדל לשלוח תשובות בימים הקרובים לכל מי שפנתה בשאלה כזאת או אחרת. אם אתן יכולות, אנא השתדלו לתת שאלות שהן שאלות כלליות, ולא שאלות שממש מפורטות למצב האישי של כל אחת, או של קרובתה שלכם. זהו, נשתדל לעשות הכל, לענות, להרחיב את הדעת, לשמוע גם מכם מה מעניין אתכם. זהו, נמצאות בעצם רופאות מהשורה הראשונה שלנו בשיבא, יחידה הגינקו-אונקולוגית במכון האונקולוגי, במחלקה שלנו באגף נשים. נשתדל להקיף את כל מה שאפשר, זה יכול להיות, אם זה יהיה מוצלח, אנחנו נהפוך את זה למשהו שאולי נוכל להתמיד בו ולהרחיב את הדעת גם בתחומים אחרים. נחשוב על זה, נראה איך זה הולך ונתחיל משם. זה יהיה סוג של פיילוט שאני מקווה שיהיה מוצלח. אני מעביר את שרביט לרוני ולשאר הרופאות שלנו. בהצלחה. אני מצטרפת לברכה ומקווה שהערב הזה פותח עוד דרך של מפגש ישיר, לא ישיר איתכן ואיתכם בני המשפחה. בחרנו קצת נושאים שנראה לנו שהם מענייני היומיום והמפגשים איתכם, אבל זה ברור שזה לא יכול לחסות כל דבר, ונשמח גם לפידבקים פנים אל פנים, או איך שתוכלו להעביר את הבקשות ונושאים נוספים שנחסה. שיהיה ערב נעים. ראשונה פותחת דוקטור אנה בלכר, תספר על חידושים בכירורגיה וגידולים גניקו-אונקולוגיים. אנחנו נעלה מהמסך. ערב טוב לכולם, אז אני דוקטור בלכר, אני מאוד, ואני אדבר היום ממש בקצרה על החלק הכירורגי בגינקולוגיה אונקולוגית. אז אנחנו יודעים שלכירורגיה, לחלק הכירורגי יש מקום מרכזי בטיפול בכל הממירויות של מערכת הרבייה הנשית, שהיום המטרה שלנו במיוחד במאה ה-21 זה שילוב של גם להשיג תוצאות אונקולוגיות אופטימליות, אבל כל זה תוך כדי באמת דגש על רעילות מינימלית של הטיפול, הקטנה ככל האפשר של הסיבוכים, גם קצרי טווח וגם ארוכי טווח של הניתוח, לגרום להתאוששות והחלמה כמה שיותר מהירים, ולתת חשיבות רבה לאיכות חיים של המטופלת לאורך השנים. המטרה כשאנחנו מדברים על ניתוח בגינקולוגיה אונקולוגית, המטרה של הניתוח ומה אנחנו עושים בניתוח יכולים להשתנות קצה לקצה, כתלות במהו סוג הגידול, הטיפול בסרטן שחלה, הטיפול בסרטן צוואר הרחם, טיפול בסרטן העריה שונים אחד מהשני, וכתלות בהערכה טרום ניתוחית שאנחנו עושים, בעצם לראות גם מה מצבה הכללי של האישה ובאיזה ניתוח היא יכולה או לא יכולה לעמוד, ואין מבחינת מהי הערכה שלנו לפיזור של הגידול טרם הניתוח. אז למשל כשאנחנו מדברים על ניתוח דירוג, ניתוח סטייג'ינג, שזה יותר מה שאנחנו עושים בגידולים של סרטן הרחם וסרטן של צוואר הרחם, המטרה שלנו זה אכן להוריד את הגידול, אבל גם לדגום את כל אותם האזורים שעל פניו נראים אולי תקינים במהלך הניתוח, והמטרה שלנו לדגום אותם, לשלוח אותם לבדיקה ולראות האם יש שם איזשהו פיזור מיקרוסקופי
של הגידול, שיכול לכוון אותנו איזה סוג של טיפול משלים, האישה תצטרך אחרי הניתוח, כדי להקטין את הסיכוי שהמחלה הזאת תחזור. לעומת זאת, למשל, ניתוח דיבלקינג, שזה הניתוחים האופייניים לסרטן שחלה, שרוב המקרים לצערנו מתגלים בשלבים יותר מפושטים בבטן, המטרה שלנו היא אחרת לגמרי, המטרה היא להוריד את הנפח של הגידול, ואנחנו כבר נדבר על זה עוד מעט, ולעומת זאת יש גם חלק מהניתוחים שאנחנו נכנסים במטרה מאוד מסוימת, וזה להקל על איזשהו סימפטום ספציפי של האישה. אז כמו שאמרתי, טיפול בסרטן שחלות, בגדול אנחנו יודעים שתמיד, או כמעט תמיד, מורכב מהחלק הכירורגי ומהחלק של הכימותרפיה. לפעמים הכירורגיה באה קודם, לפעמים הכימותרפיה באה קודם, זה תלוי הן במצבה הכללי של האישה בזמן ההבחנה, והן בהערכה שלנו המדוקדקת לפני הניתוח, לגבי האם ניתן לנתח את כל אותם האזורים. אנחנו יודעים שסרטן השחלה זה סרטן שמתפשט בתוך חלל הבטן, הוא ממש ממלא את חלל הבטן ונדבק לכל אותם האזורים ולכל אותם האיברים שממלאים את חלל הבטן. ולכן כשאנחנו נכנסים לניתוח כזה, במטרה להוריד את הגידול, לפעמים נדרשת כירורגיה די נרחבת. אז אתם יכולים לראות פה פשוט תמונה שהגידול הזה יכול לערב את הרחם ואת השחלות, את האגן, הוא יכול לערב את הכרית השומנית שיושבת ומכסה על המעיים, הוא יכול לערב את המעי עצמו, אין את המעי הגס ואין את המעי הדק, הוא יכול לערב את הטחול, הוא יכול לשבת על הכבד, לערב את השרעפת, זאת אומרת, כל חלל הבטן יכול להיות מעורב. כשאנחנו נכנסים לניתוח סרטן שחלות, המטרה שלנו זה לצאת עם מה שאנחנו קוראים בטן נקייה, להוציא את כל הגידול הנראה העין, או לפחות את רוב הגידול שלהשאיר ממש פחות מסנטימטרים של גידול. למה זה מאוד חשוב? כי יש לנו המון מידע לאורך השנים, והוא הולך ורק מסתבר, שיש קשר ישיר בין שארית המחלה בסוף הניתוח לבין הפרוגנוזה. זאת אומרת, אם השגנו את המטרה וניקינו את כל הגידול במהלך הניתוח, אנחנו משפרים מאוד משמעותית את הפרוגנוזה של המטופלת. ולכן כשאנחנו בהערכה שלנו, המטרון ניתוחית, והן במהלך הניתוח שאנחנו סוקרים את הבטן, אם אנחנו חושבים שבשביל להשיג את המטרה הזאת, אנחנו צריכים לעשות דברים נרחבים, יש לזה ערך, יש לזה מטרה. ואז לפעמים אנחנו צריכים להוריד לא רק את הרחם ואת השחלות, אלא להוריד את המעטפת, את הפריטונאום, זה מעין שכבה שמכסה את כל הבטן מבפנים. אנחנו יכולים להוריד לפעמים מעי גס ומעי דק, אנחנו עלולים להוריד טחול, אנחנו יכולים להוריד חתיכה של שרעפת, כל זה יש לו, אנחנו עושים את זה רק אם אנחנו חושבים שבזה אנחנו בעצם נשאיר את האישה ללא מחלה בבטן, ובכך נשפר מאוד משמעותית את הפרוגנוזה שלה. לעומת זאת, טיפול בסרטן הרחם, והרבה פעמים גם צוואר הרחם, הוא ניתוח אחר. בדרך כלל זה גידול שהרבה פעמים אנחנו מזהים אותו מוגבל לרחם, וכשאנחנו נכנסים לניתוח, המטרה שלנו זה אכן להוריד את צוואר הרחם ואת הרחם, אבל גם לדגום את כל אותם האזורים שעל פניו יכולים להיות תקינים, אבל יכולה להיות בהם מעורבות מיקרוסקופית של מחלה, כמו שחלות, וכמו בלוטות לימפה, וכמו אותה כרית שומנית שכבר דיברנו עליה, האומנטום, וכל זה בשביל לדעת האם המטופלת הזאת תצטרך איזשהו טיפול משלים, מה שאנחנו קוראים לו טיפול אדג'וונטי, אחרי הניתוח, במטרה למזער או להקטין משמעותית את הסיכוי שהמחלה תחזור. היום בניתוחים כאלה, אנחנו בגישה של לעבור לניתוח, מה שנקרא זעיר פולשני. מה זה ניתוח זעיר פולשני? ניתוח שאנחנו לא עושים פתיחה של הבטן, אלא עושים, כולם מכירים בגדול את המושג של לפרוסקופיה, והיום זה בעצם הגישה הסטנדרטית שלנו ברוב המקרים, אם זה מתאפשר, ואנחנו היום לעומת בעבר יודעים לעשות פעולות מאוד מסובכות, בגישה לפרוסקופית בלי לפתוח את הבטן, אנחנו יכולים לדגום את הבלוטות, אנחנו יכולים להוריד בלוטות מגודלות, אנחנו יכולים להוריד בלוטות גם באגן וגם סביב כלי דם יותר גבוה בבטן, אנחנו יכולים להוריד את האומנטום הזה, אנחנו יכולים לעשות הסטת שחלות למשל בנשים שאנחנו כבר יודעים או שתלכנה לקרינה של האגן או עלולות ללכת לקרינה של האגן, ואנחנו גם יכולים לעשות ניתוחי בטן עליונה. ואנחנו יודעים שבסרטן רחם למשל, התוצאות האונקולוגיות בניתוחים כאלה הן זהות לניתוחים שהיו מבוצעים במשך שנים בגישה של לפתוח את הבטן. מה אנחנו עושים בעצם בניתוח לפרוסקופי?
במקום לעשות חתך על הבטן, אנחנו עושים כמה חורים קטנטנים, אני מדברת על בין 5 מילימטר לסנטימטר, דרך החורים האלה אנחנו מכניסים הן גז שמנפח את הבטן, והן מכשירים שבעצם איתם עובדים, ככה זה נראה באמת, וכל הניתוח בעצם, ואנחנו מכניסים מצלמה דרך אחד הטרוקרים, דרך אחד החורים האלה, וכל הניתוח מתבצע כשהכירורג בעצם עובד בבטן סגורה, עם מכשירים בתוך הבטן, ורואה את כל התמונה על המסך. וכמו שאתם רואים, התמונות זה בעצם אנחנו כאילו מסתכלים באופן חי לתוך חלל הבטן, אנחנו יכולים לעשות את כל הניתוחים שאנחנו רוצים, זה תמונות של האגן, של הרחם, זאת תמונה של הבטן העליונה, אתם רואים ממש פה את הכבד ואת כיס המרה, וזאת למשל השחלה שהסטנו אותה מהאגן וחיברנו אותה ממש למעלה לדופן של הבטן, למנת להגן עליה בפני קרינה עתידית. מה היתרונות של גישה ניתוחית כזאת? אז קודם כל אנחנו מפחיתים באופן משמעותי את רוב הסיבוכים של הניתוח, אנחנו מפחיתים משמעותית את שיעורי הזיהום, גם זיהום תוך בטני וגם זיהומי פצע, אנחנו מפחיתים בצורה משמעותית את עיבוד הדם במהלך ניתוח, החזרה של המעיים לפעילות, שזה משהו שלפעמים קורה שהמעי בניתוח פתוח, שיש קצת מעי עצלני שגורם לקצת תפיחות ובחילות והקאות, זה לא משהו שקורה בניתוח לפרוסקופי. הכאבים הם משמעותית יותר קטנים בניתוח לפרוסקופי, ובאופן כללי כל ההתאוששות יותר מהירה, שחרור מבית החולים יותר מהיר, אנחנו את רוב הניתוחים הפרוסקופיים יכולים לשחרר למחרת הניתוח, וכמובן התוצאות האסתטיות הן הרבה יותר יפות, ובסופו של דבר מה שרואים בסוף הניתוח זה כמה נקודות קטנות שבהם הכנסנו את אותם המכשירים. היום יש לנו גם את רובוט הדה וינצ'י, רובוט הדה וינצ'י זה בעצם אותו ניתוח לפרוסקופי, רק במקום שהמנתח עומד ומחזיק את המכשירים בידיים, המכשירים האלה מתחברים לזרועות של הרובוט, כאשר המנתח יושב ומתפעל יחידה נפרדת, ובעצם הוא זה שמפעיל את הזרועות של הרובוט. אז התפעול של הרובוט מתבצע במעין שני ג'וסטיקים כאלה, וכל תנועה של היד של המנתח בעצם מתורגמת לתנועה של זרוע של הרובוט, ובעצם ככה מתנהל הניתוח. כמו שאתם יכולים לראות, בעצם בסופו של דבר זה אותו ניתוח לפרוסקופי, שגם מבחינת הסיבוכים והמהלך, כמובן זה מקטין את כל אותם הסיבוכים בצורה זהה לפרוסקופיה, התוצאות האסתטיות הן מאוד טובות, היתרון המשמעותי של הרובוט שיכול לאפשר לנו עדיין לבצע ניתוח לפרוסקופיה, באותם נשים שלפרוסקופיה רגילה סטנדרטית יכולה להיות קצת בעייתית, למשל נשים עם עודף משקל משמעותי, או אנשים עם בעיות רקע משמעותיות שיכולות להפריע למהלך ניתוח שצריך בעצם בלפרוסקופיה לנפח את הבטן בלחץ סביר, כי הרובוט יכול לאפשר לנו לעשות את אותו הניתוח בלחץ תוך בטני טיפה יותר נמוך, וזה בעצם פותח לנו אופציה עדיין לא לפתוח את הבטן למטופלות האלה. עוד משהו שהוא יחסית חדש, אבל היום כבר בעצם נכנס כטיפול סטנדרטי ברוב המקרים שאנחנו עושים, זה בעצם החלפה של דגימת בלוטות נרחבת, כחלק מאותו ניתוח דירוג בסרטן, הן של רירית הרחם והן של צוואר הרחם וגם של ההרעיה, בעצם בניתוח שנקרא דגימת בלוטת הזקיף. מה אנחנו עושים בצורה הזאת? אנחנו מזריקים איזשהו חומר צבע לאזור הגידול, זה יכול להיות לאזור של ההרעיה של הפוט, מסביב לגידול, או לתוך צוואר הרחם, במקרים של גידולי צוואר הרחם וגידולי הרחם. החומר הזה מתפשט דרך דרכי הלימפה, ובאמצעות מצלמה מיוחדת, אנחנו יכולים לזהות את הבלוטת לימפה הראשונה שמנקזת את אזור הגידול. בצורה כזאת אנחנו בעצם יכולים להוציא את הבלוטה הזאת כמייצגת של כל שרשרת הבלוטות, בלי הצורך להוציא את כל הבלוטות באזור. בעבר היינו משתמשים בחומר צבע כחול בשילוב חומר רדיואקטיבי, היום אנחנו עברנו לשימוש בחומר פלורוסנטי מיוחד שנקרא ICG, ואתם יכולים לראות, ככה זה נראה באמת בצילומים מתוך ניתוח, ממש אנחנו משתמשים במצלמה מיוחדת שמזהה קרינה פלורוסנטית, ואנחנו ממש יכולים לזהות את כלי הלימפה עם החומר שמובילים לבלוטה, ואת הבלוטה הירוקה הזאת שזוהרת, וככה אנחנו בעצם יכולים להוריד רק את הבלוטה הזאת, ולהימנע מניתוח
יותר משמעותי באזור. לשיטה הזאת יש יתרונות מאוד משמעותיים, קודם כל מבחינת התוצאות האונקולוגיות יש מידע נרחב והמון מחקרים שמראים שזה לפחות as good as, זאת אומרת טוב באותה מידה בזיהוי של הבלוטה, ולפעמים זה אפילו יותר טוב כי זה יותר מדויק, ובצד שני זה מפחית משמעותית את הסיבוכים גם קצרי הטווח וגם ארוכי הטווח של מה שנקרא דיסקציית בלוטות לימפה. קודם כל זה מקצר משמעותית את זמן הניתוח וזמן ההרדמה, יש בזה פחות סיכון, הבלוטות הלימפה יושבות על כלי הדם, ויש גם באזור הזה עצבים חשודים, כשאתה לא עושה ניתוח מאוד מורחב, זה מפחית בצורה משמעותית את הסיכון לפגיעה בכלי דם ועצבים, ובגלל שאנחנו לא מורידים הרבה בלוטות, אז גם הסיכונים לבצקת ברגליים, וזיהומים ברגליים, שזה תיאורטית משהו שיכול לקרות כשמורידים את כל הבלוטות, פוחדת עוד יותר, ותכלס אנחנו בסופו של דבר כמעט ולא רואים את זה בכלל בשיטה הזאת. לסיכום, זה היה מאוד בקצרה, אבל אנחנו היום רואים חשיבות רבה גם לגישה כירורגית אופטימלית, בשביל לקבל תוצאות אונקולוגיות האופטימליות, גם מבחינת הניתוח עצמו וגם מבחינת הכוונה של הטיפול בהמשך והצורך בטיפולים משלימים אחרי ניתוח, ובמקביל השאיפה היא לגרום לניתוח להיות כמה שיותר עם התאוששות יותר קצרה, עם פחות סיבוכים, ודאגה לאיכות חיים אופטימלית גם לאחר הניתוח. יש לנו כמה וכמה כלים חדשניים טכנולוגיים לעשות זאת, על הפתח, חלקם יותר בשימוש, חלקם זה רק בגדר המחקר הראשוני, אופציות נוספות, כמו לפרוסקופיה בתלת מימד, שכבר ככה קצת בשימוש, augmented reality, שזה משהו חדש לגמרי, שבעצם מאפשר לנו שימוש במשקפיים מיוחדים, שיכולים ממש להעביר את התמונה שאנחנו רואים בהדמיה לתוך השדה הניתוחי, וכל זאת במטרה לגרום לתוצאות אופטימליות במטופלות שלנו. תודה רבה לכם. אנה, תודה רבה, באמת על קצה המזלג מכל מה שאנחנו עושים. יש שאלה אחת בצ'אט לגבי פיזור של גידול תוך כדי פעולה כירורגית. אנחנו מתייחסים לכל ניתוח ומחליטים על כל ניתוח בנפרד ומקדישים לו שיקול דעת מרבי, האם אנחנו עלולים להזיק למנותחת בכל פן שהוא, בין אם זה בפן של ההחלמה מהמחלה, בין אם בפן של פיזור מחלה, ועד כמה אנחנו תורמים בכל התערבות ניתוחית. אז זו שאלה שאנחנו בהחלט מתייחסים אליה בהחלטה אם כן או לא לנתח, ואם אנחנו מסייעים או מפריעים לתהליך ההחלמה. ההרצאה הבאה היא של דוקטור קרן לבנון, על הבירור הגנטי בממאירויות גינקולוגיות. שלום, ערב טוב. שמי דוקטור קרן לבנון, אני רופאה מומחית במכון האונקולוגי, עוסקת בגידולים גינקולוגיים ובסרטן שד. בהרצאה הזאת נדבר על ייעוץ גנטי ושימושים של בדיקות גנטיות לטיפולים בנשים עם סרטנים גינקולוגיים. כמו שכולם יודעים בוודאי, הסרטן נובע ממגוון רחב של גורמים, את רובם למעשה אנחנו עדיין לא מבינים, אלה גורמים שקשורים לאורח החיים שלנו, לכל מיני מאפיינים, אפילו לכל מיני מזהמים שתוקפים אותנו, ובאמת מוקדש עיסוק נרחב מאוד במדע בשביל להבין את זה יותר טוב. והגורם כיום אנחנו מבינים אותו בצורה הטובה ביותר, ועליו נרחיב את הדיבור, זה הנושא של הנטייה הגנטית לפתח גידולים סרטניים. בהקשר הזה בעיקר אנחנו התקדמנו בהבנה של סרטן שחלה, אבל ניגע בחלק מההרצאה הזאת גם בסרטן של רירית הרחם. רגע, אחורה.
ככה. חסרה כאן הכותרת בשקופית הזאת, אבל דווקא רציתי להתעכב עליה רגע. רציתי לומר בכותרת שלא כל סרטן הוא תורשתי, אבל בכל גידול סרטני ישנם מוטציות גנטיות. מה פירוש הדבר? למעשה רוב הסרטנים אינם באים על רקע של נטייה גנטית לפתח גידול. כדי שיווצר מצב כזה, נסתכל על הצד האדום של הציור, מדובר באישה, בפרט, שיש בו איזושהי מוטציה גנטית שהגיעה בביצית שממנה התפתח אותו אדם, אותה אישה. המוטציה קיימת בכל אחד ואחד מתאי גופה של אותה אישה, והם גם מועברים בביציות שלה לצאצאים שלה. המוטציות האלה עשויות להיות מסוג שמגביר את הנטייה לפתח גידולים סרטניים. אבל זה כאמור המיעוט של המקרים שבהם אנחנו מדברים. הסיטואציה הנפוצה יותר היא שבגידול הסרטני בלבד נוצרה איזושהי מוטציה או שינוי גנטי, פגם גנטי, שגורם לתאים של אותו איבר, במקרה שלנו שחלה או הרחם, לפתח ממאירות, בעוד ששאר הגוף הוא תקין לחלוטין, הוא נובע מביצית וזרע שיצרו את האישה הזאת שהם תקינים לחלוטין, וכל הביציות שהאישה הזאת מייצרת ומהם נולדים הילדים שלה גם הם תקינים לחלוטין, כלומר הסרטן הזה איננו תורשתי, אבל יש בו מוטציה. כשאנחנו מדברים על סרטן תורשתי, יש מספר נקודות שכדאי להכיר. מדובר בדרך כלל על צורת הורשה שהיא דומיננטית. מה פירוש הדבר? מספיק שהורה אחד יהיה נשא של התכונה הזאת, על מנת שהאישה תישא בתוכה את התכונה של נטייה לפתח סרטן, והאישה הזאת תוריש את המידע הגנטי הפגום באופן סטטיסטי ל-50% מהצאצאים. המוטציה יכולה לעבור גם מאב וגם מאם. זה נשמע לפעמים מפתיע שאפשר לרשת את התכונה של סרטן שחלה מאבא, אבל כן, נכון, באב היא לא תבוא לידי ביטוי כיוון שלאבא אין שחלות, אבל באישה שירשה את התכונה היא תתבטא כסרטן שחלה. לא כל אחד ואחד מהאנשים במשפחה בהכרח יחלה בסרטן גם אם הוא נשא של המוטציה, וגם זה מבלבל לפעמים ומקשה עלינו לזהות איזשהו דפוס של תורשה במשפחות מסוימות. לפעמים אנחנו רואים שבאותה משפחה עם אותה מוטציה ישנם סוגים שונים של סרטן וגילאים שונים של הופעה של המחלות השונות, ואנחנו למעשה לא יודעים להסביר למה באנשים מסוימים סרטן אחד מופיע ולא אחר, ולמה בגיל צעיר לעומת גיל מבוגר. בישראל אנחנו נמצאים במצב מיוחד ביותר, שבו באוכלוסייה הישראלית יש תפוצה מאוד גבוהה באופן יחסי לעולם כולו, של מוטציה בגנים BRCA1 ו-BRCA2, BRCA1 ו-BRCA2. אני מתנצלת, לא שמעתם אותי לרגע. בהתחברות, עוד רגע. אולי נענה על חלק מהשאלות. רוני, את רוצה
לא שומעים גם אותך. אוקיי, סליחה, תקלה. עצרתי בכך שאמרתי שבישראל אנחנו נמצאים במצב שהוא יוצא דופן, בכך שהאוכלוסייה הישראלית מתאפיינת בריבוי מוטציות בגנים BRCA1 ו-BRCA2, ברקה 1 וברקה 2, עד כדי כך ש30% מהנשים שמאובחנות בישראל עם סרטן שחלה הן נשאיות של המוטציה הזאת, ולמעשה כל אישה שמאובחנת בישראל עם סרטן שחלה חשוב שתיבדק ותאובחן האם היא נשאית אכן של המוטציה. במקרים של סרטן רירית הרחם, 5% מהאנשים הם נשאיות של מוטציה גנטית שגורמת לתסמונת לינץ', שמתאפיינת גם בריבוי מקרים של סרטן מעי גס במשפחה. מתי אנחנו חושדים בסרטן על רקע תורשתי? בעיקר במשפחות שבהם יש הרבה מקרים במשפחה של חולים במחלות אופייניות, סרטן שד, סרטן שחלה, סרטן של רירית הרחם, סרטן הרמונית, סרטן לבלב. כשהחולים חלו בגיל צעיר מהרגיל, הגידולים שאנחנו מדברים בהם, הגיל האופייני להם הוא גיל 60 ומעלה, גיל 60 ו-70, תחלואה בגיל צעיר מאוד, סביבות גיל 40 ו-50, מרמזת על סיכון מוגבר למחלה גנטית. וגם מקרים שבהם אותה אישה חלתה במספר גידולים, מעלה גם היא את הסיכון שמדובר במצב שיש בו פגם גנטי שמוביל לנטייה מוגברת לפתח סרטן. עד כמה מוגבר הסיכון של נשים שהן נשאיות של מוטציה בברקה? ובכן, המחלות העיקריות שאנחנו מוצאים בנשאיות האלה הן סרטן שד וסרטן שחלה. בעוד שבאוכלוסייה הכללית הסיכון לפתח סרטן שחלה במהלך החיים או עד גיל 70 הוא בסביבות 1.5%, בקרב נשים שהן נשאיות של מוטציה בברקה הסיכון הזה עולה עד כדי 30 ו-40%. לגבי סרטן שד אנחנו מדברים על 1 מ-8 נשים באוכלוסייה הכללית ועד כדי 80% בנשים שהן נשאיות של ברקה, ואחוזים מאוד גבוהים מהם יחלו בגילאים צעירים, ובהחלט מדובר פה בהקשר הזה גם על גברים שיש להם נטייה מוגברת לפתח סרטן שד, סרטן לבלב וסרטן הרמונית. בישראל מבוצעות בדיקות רוטינה למוטציות בברקה, כשהמוטציות שנבדקות בישראל הן מוטציות ששכיחות בקרב יהודים ממוצא אשכנזי, ממוצא אפגני, פרסי, עיראקי, קורדי, תימני, בלקני, וגם פה ושם מוטציות שאופייניות בקרב לא יהודים ממוצא רוסי. צריך לזכור שתפוצת המוטציות האלה בקרב אשכנזים היא הגבוהה ביותר, והיא מגיעה עד כדי 1 מכל 40 אנשים בקרב יהודים אשכנזים, אבל השיעור לא מבוטל גם בקרב העדות האחרות. עוד דבר שחשוב לדעת שאנשים מרקע אתני אחר, למשל צפון אפריקאים, ישראלים ממוצא ערבי, ישראלים ממוצא אתיופי וכו', צריכים לעשות בדיקות שאינם הבדיקות הסטנדרטיות, כיוון שהמוטציות שנבדקות לא כוללות את המוטציות השכיחות באוכלוסיות האלה. כשאנחנו מדברים על בדיקות נרחבות יותר, מדובר על בדיקה שבודקת את כלל המוטציות בגנים האלה של ברקה 1 וברקה 2, או בדיקות פאנל, מה שנקרא. בדיקות פאנל הן בדיקות שכוללות מגוון גדול יותר של גנים, שכולל מעבר לברקה 1 וברקה 2. הרבה פעמים אני נשאלת את השאלה הזאת, אוקיי, כבר יש לי סרטן, אז מה הטעם לעשות אבחון גנטי? וכאן הנקודה, המקום להדגיש, המטרה של בדיקות גנטיות אינה רק מניעה של סרטן, גם בן אדם שכבר הובחן עם סרטן, אישה שהובחנה עם סרטן שחלה למשל, צריכה לדעת אם יש בה פגם כזה שיכול להגביר למשל את הסיכון גם לחלות בסרטן שד שראינו שהוא עצום בנשים עם ברקה. זה כמובן יעזור לבני משפחה
לדעת האם הם בסיכון מוגבר, או לחילופין לדעת שהם לא בסיכון מוגבר ולא צריכים לחיות בחרדה, ולאפשר לבני המשפחה לקבל ייעוץ והכוונה איזה סוג של מעקב עליהם לבצע כדי להימנע מאבחון של סרטן. היום אנחנו יודעים שמציאה של מוטציה בברקה הופכת את המטופלת למתאימה לטיפול ביולוגי וטיפולים ניסיוניים מסוימים שאנחנו בודקים, למשל בסרטן שחלה, תרופות ביולוגיות ממשפחת מעכבי פארפ, אלה תרופות שעשו ממש מהפכה בטיפול, והיום אנחנו מציעים אותם לכל אישה שהיא נשאית של ברקה כחלק מהטיפול הסטנדרטי שלה, שהתרופות האלה מצליחות להאריך את תוחלת החיים ולמנוע או לדחות בצורה מאוד מאוד משמעותית חזרה של המחלה אחרי סיום טיפול כימותרפי, באופן שאנחנו אפילו מרשים לעצמנו אולי לקוות שמדובר על ריפוי ולא רק דחייה של החזרה של המחלה. כלומר, הבדיקה של מוטציה בברקה איננה רק כדי לעזור להבין האם זה סרטן שעובר בתורשה, אלא בפירוש גם כדי להתאים טיפול. מה ניתן לעשות במקרים שהבדיקה השלילית בעצם הבדיקה הראשונית עלתה כשלילית? אז אמרנו שישנן אוכלוסיות מסוימות שבהן הבדיקה הראשונית, הבדיקה הסטנדרטית איננה מספקת, ומלכתחילה נמליץ להם לעשות בדיקה גנטית מורחבת יותר. אבל גם באוכלוסיות המסוימות האלה, האשכנזיות והעדות שבהן אנחנו כן יודעים לבדוק את המוטציות, אם יש סיפור משפחתי שהוא מאוד מאוד חשוד ולא נמצאה מוטציה מבין המוטציות השכיחות, כדאי להרחיב את הבדיקה ולברר האם יש מוטציות מהסוג הנדיר יותר. צריך לזכור שגם אם עשינו את הבדיקה הנרחבת ביותר שידועה היום בשנת 2021, והתוצאה יצאה שלילית, זה לא שולל באופן מוחלט קיום של גורם תורשתי כלשהו, בגלל שהידע מתפתח ואנחנו יודעים שברבות השנים כנראה נגלה עוד גנים ועוד מוטציות שעשויות לגרום לסרטן. אנחנו רוצים גם לדעת האם קיימת מוטציה בברקה, לא רק מוטציה שקיימת בכלל תאי הגוף ועוברת בתורשה, אלא אולי ב5% מהגידולים קיימת מוטציה בברקה ברקמת הגידול עצמו, וגידולים כאלה מתנהגים באופן דומה לגידולים שמתפתחים בנשים שהן נשאיות של ברקה. שוב, דיברנו בשקופית בתחילת הדרך על מוטציות שמתרחשות בגידול עצמו, כאן אנחנו מתכוונים למוטציה שמתחוללת בגן ברקה, אבל אך ורק ברקמת הגידול עצמו, ועושה אותו נתון להשפעה של אותן תרופות ביולוגיות שהזכרתי, כדי לאפשר תגובה ודחייה של חזרת המחלה, ולכן בעצם גם בכל אישה שבה לא נמצאה מוטציה בברקה, אנחנו בודקים מוטציה בברקה ברקמת הגידול. הבדיקות הגנטיות שבודקות את רקמת הגידול מאפשרות לנו התאמה גם של סוג אחר של טיפולים ביולוגיים, סוג של טיפולים שנקראים אימונותרפיה, שבהם בעצם אנחנו בודקים האם בגידול יש ריבוי מוטציות באופן כללי, לא מוטציה אחת מסוימת נקודתית, אלא ריבוי שינויים גנטיים. גידולים כאלה יכולים להגיב בצורה טובה יותר לטיפולים מסוג אימונותרפיה, שמטרתם להפעיל את מערכת החיסון. אז בואו נסכם את זה לרגע. מתי בעצם מומלץ לפנות לבדיקות של שינויים גנטיים בגידול? דיברנו על מצבים שבהם לא נמצאה נשאות של מוטציה תורשתית ב-BRCA 1 או 2, בהם אנחנו נרצה לבדוק האם קיימת מוטציה ברקמת הגידול עצמו. למעשה בכל גידולי השחלה, הרחם וצוואר הרחם, היינו שמחים לדעת האם יש שינויים גנטיים אישיים, לא כאלה שעוברים בתורשה,
ברקמת הגידול עצמו ולהתאים להם טיפולים ביולוגיים שהם מתקדמים יותר. הרצון שלנו לעשות בדיקות גנטיות של רקמת הגידול הוא לפעמים קטן יותר מאשר הרצון שלכם, המטופלים ובני המשפחה, כיוון שאנחנו מסתכלים כבר על הצעד הבא, והימצאותה של איזושהי מוטציה בגידול לא בהכרח אומרת שתהיה לנו תרופה להציע לזה, ואפילו אם יש תרופה לא בטוח שהיא תהיה לנו נגישה. אולי התרופות האלה נמצאות רק בשלבי מחקר ראשוניים, אולי התרופות האלה בהכרח התרופות האלה לא יהיו בסל התרופות, ולכן לפעמים אנחנו מעדיפים להימנע מבדיקות במצבים שבהם אנחנו לא מצליחים לראות איזה שימוש מועיל יהיה בהן, ולכן לפני שניגשים להזמין בדיקה כזאת, הבדיקות האלה הן יקרות ולא כלולות בסל השירותים, רצוי להתייעץ עם הרופא המטפל ולוודא שהוא אכן מוצא בזה תועלת ומסכים לשתף פעולה עם תוצאות הבדיקה הזאת מבחינת בחירה של טיפול להמשך. לסיכום של הסיכום, אפשר למצוא מידע נוסף לגבי הפן הגנטי של סרטנים גניקולוגיים באתרים של האגודה למלחמה בסרטן ושל עמותת ברכה, שמרכזת את הנושא של מוטציות בברקה. המחויבות שלנו, הרופאים של היחידה הגניקו-אונקולוגית, היא להציע את הטיפול הכי נכון לכל אישה על סמך ההרכב הגנטי של הגידול שלה, וגם לתת ייעוץ נכון למטופלת ולקרובי המשפחה. וכיום בירור גנטי הוא חלק בלתי נפרד מהשגת המטרה הזאת. אז אם מישהי מכם יודעת שלא הושלם הבירור הגנטי, אנא הזכירי לנו את זה ונשמח להשלים את כל מה שצריך. קרן, תודה, אני רוצה מצוינת. יש המון שאלות על קורונה שנענה עליהן בסוף, אני חושבת שדוקטור הלפמן, אבל קרן, שנייה לפני שאת נעלמת, יש כאן שאלה, האם כדאי לעשות ייעוץ גנטי של 84 גנים? אני חושבת שנגעת בזה, אבל... ייעוץ גנטי של 84 גנים יהיה בדרך כלל שלב שני של הבירור הגנטי, השלב הראשון זה בירור של מוטציות הנפוצות בברקה, אם לא מדובר בסרטן שחלה אלא סרטן אחר, אז יש אולי על מה לדבר, או אם מדובר על אישה שאיננה מהאוכלוסיות שמניתי שבהם אנחנו מכירים את המוטציות השכיחות, אז בהחלט כן. ועוד שאלה שעולה, תוך כמה זמן מקבלים את התשובות של הבדיקות הגנטיות? אז בפועל זה בסביבות חודש, למעשה אפשר הרבה קודם, ואם יש צורך דחוף אז אנחנו יודעים לדאוג לזה שזה יהיה הרבה קודם. תודה רבה. אז אנחנו עוברים להרצאה השלישית על חידושים במחקר בגידולים גניקולוגיים. נזכיר את הטיפולים החדשניים והמגמות במחקר בגידולים גניקולוגיים, זו אני, רוני. ורק להזכיר, כשאנחנו מדברים על מחקרים קליניים בסרטן בכלל, אז אנחנו יודעים שהוא מבוסס על החיפוש שלנו לשפר את התוצאות של הטיפול, לנסות להשיג טוב יותר, להאריך את ההישרדות, להעלות את שיעורי התגובה לטיפולים שאנחנו נותנים, אבל כל רעיון לתרופה חדשה דורש הוכחה. ברפואה קונבנציונלית אנחנו צריכים מחקרים שיהיו מחקרים מבוקרים, דהיינו שיהיו שתי קבוצות שאפשר להשוות ביניהן, והתהליך הזה הוא תהליך ממושך ויקר, והכוונה שלו להשיג את התוצאות האמיתיות ביותר, תוצאות אמינות. אנחנו מדברים על מחקרי פאזה ראשונה, או מחקרי השלב הראשון, שהם בעצם המחקר הראשון שמעביר את הניסיון מחיות מעבדה, או את הרעיון משורות תאים, מחקר המעבדה לבני אדם, וההצהרה שלנו שהמטרה העיקרית שלו היא לזהות את הבטיחות של התכשיר שאנחנו רוצים לבדוק. אם גילינו את זה וגילינו רמז לתועלת של התכשיר, אנחנו יכולים לעבור למחקר פאזה שנייה, מחקר השלב השני, ואז בדרך כלל מספר עשרות מטופלים או מטופלות יקבלו את התרופה, ונחפש לראות אם הן מגיבות לטיפול. והשלב השלישי, זה השלב שיביא בסופו של דבר לאישור של התרופה, הוא השלב שבו נשווה את התכשיר החדש, את הטכנולוגיה החדשה, למה שיש לנו בסטנדרט אוף קיר, כלומר לראות
עם התכשיר הזה יותר טוב ממה שהיה לנו עד עכשיו. בסרטוט הזה אתם יכולות לראות דוגמה למחקר פאזה ראשונה. אנחנו מתחילים מאוד בקטן, מתחילים במינון נמוך ביותר ובודקים את זה על 3 מטופלים, ואז אם זה היה בטוח, אם לא היו תופעות לוואי משמעותיות, מגייסים עוד 3 מטופלים למינון קצת יותר גבוה, ועוד 3 מטופלים למינון קצת יותר גבוה. ואם היה אחד מהם שעשה תופעת לוואי משמעותית, נרחיב ונגייס עוד 3 מטופלים לזרוע הזה. יש לזה נוסחאות די מדויקות ומעקב מאוד מדוקדק אחרי התוצאות ואחרי תופעת הלוואי. ויהיה נחמד אם במחקר כזה אנחנו משיגים גם תוצאה. והנה דוגמה, בשקופית הבאה אנחנו רואים איך מחקר כזה שבעצם בא לבדוק רק את הבטיחות של התכשיר בעצם מביא לתועלת. זו מטופלת שלנו שטופלה בגלל סרטן שחלה, ואתם יכולים לראות כאן זה חתך של CT, ותשוו תמיד צד אחד לצד השני, וכאן רואים איזשהו גוש שנמצא בבסיס הצוואר מצד שמאל, והגוש הזה נעלם בזכות הטיפול. זה היה טיפול, מחקר פאזה ראשונה, מחקר שילוב של קיטרודה, תרופה אימונולוגית, תרופה שמפעילה את מערכת החיסון, עם תכשיר חדש שנקרא טיג'יט. המחקר הזה ממשיך לגייס בהתוויות שונות, אבל פה באמת היה לנו רמז של הקומבינציה הזאת, יש אולי תועלת במטופלת הזאת, ואולי במטופלים אחרים. מה בעצם אנחנו רוצים להוכיח במחקרים קליניים? אנחנו רוצים לראות, יכולים לחפש האם התכשיר החדש שלנו, אם התרופה החדשה מונעת הישנות של מחלה, ומשיגה, מעלה את הסיכוי לריפוי. זה בעיקר כשאנחנו נותנים את זה בטיפולים אג'וונטיים, טיפולים משלימים בשלב המוקדם של המחלה. אנחנו יכולים לבדוק אם הטיפול שלנו מאריך חיים לעומת הטיפול המקובל, או האם הוא משפר את היכולת של המטופלת להגיב לטיפול, אם הוא מעלה את שיעור התגובה לעומת הטיפול הסטנדרטי. ויכול להיות שהוא לא יעלה משמעותית את שיעור התגובה, או לא יאריך את ההישרדות, אבל ייתן יתרון במשך התגובה, משך הזמן עד התקדמות המחלה, ועוד פרמטר חשוב ביותר שכל רשויות התרופות דורשות, להראות יתרון באיכות חיים, או לפחות שאיכות החיים לא נפגעת לעומת הטיפול הסטנדרטי. למה זה חשוב כל כך, ולמה דורשות רשויות התרופות? בגלל שרשויות התרופות מכירות למשל את המאמר הזה שפורסם ב-2009. במאמר הזה, באחד המרכזים הגדולים לסרטן, בממוריאל סלון קטרינג בניו יורק, בדקו, שאלו רופאים מטפלים, ושאלו את המטופלים על כל מיני תופעות שמוכרות בסרטן, למשל עייפות, למשל בחילה, למשל הקאות, למשל חוסר תיאבון, וראו שתמיד הרופאים, אנחנו מדרגים את חומרת התופעות, פחות מאשר המטופלים. הגרף הצהוב מציין את מה שמתלוננו המטופלים, והגרף הכחול את מה שהצוות המטפל מגייס. ובעצם רשויות התרופות באו ואמרו, אין שום טכנולוגיה חדשה שיכולה להיכנס בלי לשמוע את הקול של המטופל או המטופלת, להגיד איך הוא חווה את הטיפול, מה היו תופעות הלוואי ומה הייתה איכות החיים שלו. וככה על פני המחקר הקליני, בפרקי זמן קבועים מראש, אנחנו מגישים שאלונים שהמטופלים צריכים לשקף את החוויה שלהם מהטיפול החדש, וזה עיקרון חשוב מאוד בכל אישור של תרופה. אם אנחנו מדברים על התרופות החדשניות או המגמות שמבשילות בשנים האחרונות לאפשרויות טיפוליות, אז אנחנו מדברים על תרופות שמשפיעות על כלי דם ברקמת הגידול, או אנחנו מחפשים מנגנון שייחודי לתא הסרטני לעומת תאים תקינים, אם יש בתאים הסרטניים מוטציה שלא קיימת ברקמות תקינות, אנחנו מסתכלים על השפעה של יכולת התא לתקן נזקים בחומר הגנטי, החומר הגנטי שנקרא DNA, בעצם מועד לפורענות, מועד לשברים ולשיבושים כל הזמן, ויש לנו בתא מנגנונים שונים לתיקון הנזקים האלו. יש מצבים שבהם מוטציה, כמו מוטציה ב-BRCA, גורמת בפגם ביכולת לתקן אותם, ואנחנו מנסים להשפיע באמצעות הכישלון הייחודי הזה של התא הסרטני. ועוד כיוון חדש וחשוב מאוד בטיפול בסרטן, זה ההפעלה של מערכת החיסון כנגד התאים הסרטניים. ננסה להזכיר את 3 המגמות האלה. אז אנגיוגנזיס זה באמת היכולת של תאי סרטן של רקמות גידוליות, לגרום להנצה, לגרום ליציאה של כלי דם, הנה כלי דם, ובעצם הגידול שולח חלבונים, סיגנלים שמאותתים לכלי הדם, לשלוח לכיוון שלו, לפתח לכיוונו כלי דם עצמאיים. ככה בעצם הגידול יקבל יתרון לעומת הרקמה שמסביב, ויצליח לקבל חמצן ומזון. איך אנחנו יכולים להשפיע? אם אנחנו מדברים על אותם חלבונים שהם אלו שמעוררים את הגידול לייצר את כלי הדם, אנחנו יכולים לחסום אותם, בין אם אנחנו חוסמים אותם בנוגדנים מחוץ לתא, למשל את ה-VEGF, או בין אם אנחנו משפיעים על הסיגנל בתוך התא. זאת אומרת, הקולטן הזה שנמצא במעטפת של התא,
נקשר ל-VEGF ומעביר איזשהו סיגנל לתוך התא, ואנחנו יכולים להשפיע מבחוץ או מבפנים, ככה עובדות התרופות החדשניות שלנו. והנה מחקר שבדק תוספת של אבסטין, תרופה שמשפיעה על המנגנון הזה של אנגיוגנזיס, במטופלות עם סרטן שחלה, וראה שמתן הוספת התרופה לכימותרפיה, העריכה את משך הזמן עד שהמחלה התקדמה, או בעצם את משך הזמן שניתן היה לשלוט על המחלה. הערך הזה הוא משמעותי וחשוב, בעצם מביא לאישור של התרופה במצבים מסוימים במחלה, כאשר יש שארית מחלה בתום הניתוח בסרטן שחלה. מנגנון אחר הוא מנגנון תיקון השברים בחומר הגנטי. כאשר יש מוטציה ב-BRCA, יש גם ביכולת לתקן נזקים דו-גדיליים. נזק בחומר הגנטי שגורם לשבר דו-גדילי, יהיה קושי לתקן אותו, לתא שיש בו את המוטציה ב-BRCA. מנגנונים אחרים מנסים לעזור, למשל מנגנונים של תיקון שבר חד-גדילי. המנגנון הזה נקרא, או מופעל על ידי חלבון שנקרא פארפ. כשאנחנו חוסמים בנשים שהן נשאיות של המוטציה ב-BRCA את הפארפ, את החלבון הזה ולא מאפשרים לו לעבוד ולוכדים אותו, בעצם הנשים האלה לא יכולות לתקן, או תאי הסרטן והמטופלות האלה לא מסוגלים לתקן את השברים, ובעצם נדחפים למצב של נזק שאי אפשר לתקן אותו. בעצם התא הסרטני הוא תא שיש לו או שני מצנחים אם יש לו את שני המנגנונים, או מצנח אחד אם יש לו פגם גנטי ראשון, וכשאנחנו פוגעים בו, אנחנו פוגעים ביכולת שלו להמשיך להתקדם. במקרה הזה, זה כמובן מטרה רצויה. זה קונספט, או זה ההיגיון הביולוגי שמאחורי התרופה. עכשיו גם צריך להוכיח במחקר, ובאמת ב-2009 או אפילו 2008 כבר התחלנו לעבוד עם התרופה מעקבי הפארפ, ואתם רואים פה שוב חתך של CT, והעיגולים האדומים מראים תהליך שנמצא קרוב לדופן הבטן, והוא נעלם בהשפעת הטיפול. אז יש לנו עיקרון ביולוגי, אבל יש לנו גם אפשרות להוכיח את זה, או חובה להוכיח את זה במחקר קליני. כשהבנו את זה והסתכלנו בחזרה על הביולוגיה, אמרנו רגע, יש פה דרך נוספת או להבין לעומק את מה שאנחנו עושים עם התרופה הזאת. אם אנחנו נסתכל על המנגנון הזה של תיקון השברים בחומר הגנטי, נראה שה-BRCA1 וה-BRCA2, ה-BRCA1 ו-BRCA2 הם חלק ממנגנון שלם, אבל הם לא היחידים. יש כאן חלבונים נוספים ששותפים לתהליך, חלבונים שנקראים RAD51 או ATM, ויכול להיות שגם אם יש בעיה בפעילות שלהם, של ה-ATM או ה-RAD51, אותן תרופות מעקבי הפארפ יכולות לעבוד מצוין גם עבור המטופלות האלה. וככה בעצם אנחנו יכולים להגביר את האוכלוסייה שיכולה להרוויח מהתרופה, במקום ל-25-30% ל-50% מהמטופלות. וזה מה שאנחנו עושים היום, אנחנו מבינים את ההיגיון הביולוגי, ומחפשים להרחיב את המטופלות שמגיע להן, או שיכולות להרוויח מהטיפול במעקבי פארפ. ואולי בכלל לא רק בגידולי שחלה, אולי גם בגידולים אחרים, ולשם מתרחב המחקר גם היום. ובעצם אפשר להבין שאנחנו מסתכלים היום על גידולים, לא רק מאיפה הם התחילו בצוואר הרחם או ברחם או בשחלה, אלא על העיקרון הביולוגי שמשותף להם. ומדברים על מחקרים חדשים שנקראים מחקרי סל, זאת אומרת בסל הזה יכולות להיות מטופלות עם כל מיני גידולים, אבל שיש להם מוטציה אחת דומה לכולן, או מחקרי מטריה שבהם בכל מוטציה שונה, בכל מאפיין ביולוגי אחר, נציע את התרופה שייחודית למחלה הזאת, למוטציה הזאת. הדבר החדש או החדשני בעולם האונקולוגי בשנים האחרונות זה הפעלה של מערכת החיסון. אנחנו מסתכלים על מערכת החיסון מול הסרטן כזירת מלחמה. תאי הסרטן משחררים מולקולות או בעצם חלבונים שמזהים אותם כמשהו שלא שייך לגוף. אנחנו קוראים להם אפיטופים או אנטיגנים. הם מזוהים על ידי תאים של מערכת החיסון, מוצגים למערכת החיסון בבלוטת הלימפה, ושם עוד נעשה שפעול של החיילים של מערכת החיסון של הלימפוציטים. הלימפוציטים שזיהו את תאי הסרטן כזרים, יודעים לצאת בחזרה לזרם הדם, להגיע חזרה לרקמת הגידול, ולהילחם כאן בתאי הסרטן. בכל השלב הזה יש מנגנונים שמדכים את המערכת החיסון, ולא מאפשרים לה לעבוד. וכשאנחנו מדברים על אימונותרפיה, על טיפולים שמפעילים את מערכת החיסון, אנחנו מנסים לזהות את הכשלים האלה ולהפעיל את מערכת החיסון מחדש. בעצם אנחנו מדברים על אם יש התאמה ראשונית בין מערכת החיסון לסרטן הזיהוי שלה, אנחנו צריכים את דוושת הדלק, אבל אנחנו יודעים שלמערכת החיסון יש גם בלמים,
ואנחנו מנסים להוריד את הבלמים ולהפעיל מחדש את מערכת החיסון. בעצם כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה היום בעולם האונקולוגי במחקרים הקליניים, אנחנו מצרפים הרבה מאוד תרופות בדרך לתרופות שמפעילות את מערכת החיסון, מנסים לשפעל אותה חזק יותר ויעיל יותר כנגד הסרטן. עד כאן, תודה רבה. ונראה לי שאם... רוני, תודה רבה. כן, הפסקתי לך באמצע, רוני, סליחה. לא, הכל בסדר. אם יש שאלות, נראה לי שאנחנו צריכים לעבור הלאה, נכון? כן, אז הבא לימור, נכון? לא, נעבור ליוליה, שתדבר על האחות המתאמת וניהול תופעות הלוואי של מעכבי פער. בבקשה. בבקשה. מיקרופון, בבקשה. מההתחלה בבקשה. שלום, שמי יוליה צרבייב ואני אחות מתאמת בבניין הסרטן בשיבא, עובדת בשיתוף פעולה עם דוקטור רוני שפירא ודוקטור קרן לבנון, ואני אשמח לספר לכם בהרצאה קצרה זו על תפקיד האחות המתאמת, שהמטופלות יכירו את המשאב הזה שעומד לידיהן, והטיפול במעכבי פארפ. אז ככה, אז בשיבא יש את המחלקה האונקוגינקולוגית, והמחלקה גינקו-אונקולוגיה, אני נמצאת באונקוגינקולוגיה, יש לי גם מקבילה בבניין הגינקולוגיה, שתי מחלקות משתפות פעולה, ושתיהן מנהלות את הטיפול בעצם, בנשים שחלו בגידולים ממאירים באיברי המין. הטיפול הוא מורכב ותלוי אופי המחלה, מידת הפיזור והמאפיינים השונים, ובהתאם גם מתאימים את הטיפול. אז בגדול, אם אחת המטרות הראשיות של ההרצאה הזאת שלי היא להכיר בפניכם את המשאב הזה של אחות מתאמת. אז משתמע מן הגדרת השם, שזה תיווך תוכנית הטיפול למטופלת, אשת קשר בין הרופא למטופלת, הדרכה לתופעות לוואי עיקריות שצפויות מהטיפול, הדרכה למעקב, בין אם זה בדיקות דם, לחץ דם, כל מה שנובע מהטיפול ומהטיפולים השונים, בין אם זה כימותרפיה או ביולוגים וכולי. אבל בעיקר חשוב לי להעביר את הנקודה שאני אשת קשר לכל שאלה, וזה חשוב ומאוד מרגיע למטופלות שלנו לדעת שלפעמים יש איזשהו קשר בלתי אמצעי, קשר שהוא פחות פורמלי, לפעמים בפגישה עם הרופא איזשהו לחץ, ושוכחים אולי לשאול שאלה ואחר כך נזכרים, או יש תופעות לוואי שצצות פתאום במהלך הטיפול שלא היו צפויות, ולפעמים אולי מתביישים לשאול, או חושבים שזה לא מספיק חשוב, אז אני רוצה לציין שאני עובדת עם מלוות משפחות שלנו, ואנחנו סוג של חמ"ל כזה, אנחנו מקבלות את כל הפניות, בין אם זה בתחום האדמיניסטרציה, בין אם זה בעניין הרפואיים, ואם אנחנו לא יודעות את התשובות, אנחנו יודעות למי לפנות וממי לקבל את אותן התשובות. אז החלק השני של ההרצאה שלי זה בעצם מה הם בעצם אותן תרופות מעכבות הפארפ, אז כמו שדוקטור שפירא דיברה, פארפ הוא חלבון שמצוי בתוך התאים, והוא מסייע לתיקון נזקי ה-DNA, ותאי סרטן יש להם את הפגם ב-DNA, והם זקוקים להספקת הפארפ לתיקון הפגם. התרופות שהן מעכבות הפארפ, הן חוסמות את הספקת חלבוני הפארפ לתאי סרטן, ומונעות את התיקון של הפגמים בגרעין התאים. בעצם כך הן מודדות הרג של תאי סרטן, ועוצרות התפתחות הגידול, או לפחות מקטינות אותו. אז מתי התרופה מומלצת? מטופלות עם הבחנה של סרטן שחלה, בעל מוטציה ב-BRCA, כמו שדובר קודם, שהשלימו טיפול כימי, וזהו טיפול החזקה, כלומר למניעת הישנות המחלה. בפעם השנייה משתמשים בתרופה הזאת בנשים שהן נשאיות BRCA והסרטן חזר אחרי הטיפול הכימי, ובפעם השלישית מטופלות שאינן נשאיות המוטציה, אבל מאפייני הגידול מתאימים לטיפול במעכבי פארפ. בכל מקרה רופא מטפל ידריך מתי הזמן הנכון, ומתי בעצם מתאים להתחיל את הטיפול. במשפחת התרופות הזאת כרגע יש 3 תרופות עיקריות, אולפריב שזה לינפרזה, לוקחים אותה פעמיים ביום, בהתאם לתופעות הלוואי אפשר להפחית את המינונים כפי שאתם רואות, השנייה זה נירפריב זה ג'ולה, זה פעם ביום, והשלישית רוקפריב, רוברקה, גם פעמיים ביום, ובהתאם לתופעות לוואי אפשר להתאים את המינונים.
שאלה מאוד נפוצה שאני נשאלת זה האם אפשר לטול עם או ללא אוכל, כי זה משהו שמטריד המון מטופלות. בעיקרון את 3 התרופות אפשר לקחת עם אוכל או בלי אוכל, זה לא באמת, אין לזה איזושהי השפעה על יעילות התרופה, אבל לפעמים ארוחה קלה לפני נטילה כן מונעת בחילה, ואם זה לא עוזר אפשר גם להוסיף איזשהו טיפול נגד בחילות. ככה אנקדוטה לגבי אולפריב, צריך להימנע מאשכוליות, וסביל אורנג'יס, זה התרגום בעברית, זה תפוזי חוש חשמל, רימונים וקרמבולה, ורוקפריב יכול להגביר את השפעות הקפאין, אז אם אתן מרגישות קצת יותר עצבנות, קצת קושי להירדם או משהו דומה, יכול שזאת השפעה של אותו הקפאין שהיא מוגברת. הרבה פעמים נשאלת מה קורה כשמפספסים מנה. בעיקרון זה כן חשוב לקחת בזמן, ולהקפיד שזה יתאים איזשהו סדר יום קבוע, אבל אם בכל זאת שוכחים, אפשר להתעכב עד 3 שעות בערך, מבחינת נטילה של התרופה. תופעות לוואי, ככה, זאת קבוצה של תרופות, ואם ניכנס לפרטי פרטים, לכל תרופה יש פרופיל תופעות לוואי ייחודי לה, אבל מאחר שאין לנו כל כך הרבה זמן, אני אתייחס לתופעות לוואי עיקריות, שאופייניות, ואיך מתמודדים איתן. בגדול, עייפות זה משהו מאוד נפוץ, אז ההמלצה היא התעמלות, אולי איזשהם טיפולים של רפואה אלטרנטיבית, עיסוי, ואם שום דבר מזה לא עוזר, אז אפשר להשתמש בפסיכוסטימולנט, ריטלין, במרשם רופא כמובן. תופעת לוואי שנייה נפוצה זה בחילות והקאות, הבחילה הנפוצה יותר במחזורים הראשונים לטיפול, ובדרך כלל ככל שהטיפול מתקדם היא פוחתת. מה שעוזר זה ארוחה קלה לפני נטילת הכדורים, ועם או בלי תוספת של תרופות נגד בחילות יכול לעזור. בכל מקרה עדיף להתייעץ עם אחות או רופא לגבי איזה טיפול כדאי לקחת, כי לא כל תרופה מותרת, אבל אלה התרופות שכן מותרות, ואם יש עוד משהו אז צריך להתייעץ. עוד משהו נפוץ זה שלשול ועצירות, ניתן להשתמש בתרופות לא מרשם, ואם כל אלה לא עוזרות אז גם להתייעץ עם גורם רפואי. דיספפסיה, אי נוחות בטנית, המלצה לאכול אולי ארוחות קטנות, לבדוק בצורה אינדיבידואלית מה יותר מעורר אי נוחות, האם זה מאכלים עתירי שומן, תבלינים מסוימים, אלכוהול, בעיקרון אפשר להשתמש בתרופות ממשפחת ה-PPI שמשפיעות על חומציות בקיבה, כמו נקסיום, לוסק או מפרזול, גם יש תרופה שנקראת זיפרקסה, שהיא משפחת הטריציקלים, גם נמצאה מאוד יעילה, או תרופות שמגבירות פעילות של הקיבה, מוטיליות, פרמין או מוטיליום. אם כל אלו לא עוזרים, אפשר לשלול גם גורמים אחרים שגורמים לאי נוחות בטנית, שזה הליקובקטר פילורי. תופעת לוואי נפוצה מאוד היא אנמיה, ובכלל ירידה בספירות דם, כל מעכבי הפארפ יכולים לגרום לכך, אז קודם כל אנחנו צריכים לשלול שאין מחסור בוויטמין B12, חומצה פולית, ברזל, תת פעילות של בלוטת תריס, ובמקרה שהמוגלובין יורד פחות מ8, אפשר להפחית מינון, כפי שראינו מקודם, או להפסיק זמנית, במקרים יותר קיצוניים אפשר לשקול מנת דם, לתת מנות דם, ואם הספירת הדם ממשיכה לרדת, צריך לשלול דיכוי מח עצם, לוקמיה, אבל זה מאוד מאוד נדיר. ככה בגדול, עוד כמה תופעות לוואי אפשריות. שוב, אני גם תמיד מדריכה את כל המטופלות שלי, לאו דווקא בטיפול הזה, שיש את התופעות לוואי הנפוצות יותר, מבחינת האחוזים, אבל זה לאו דווקא שזה מה שיקרה לך, ואם מופיע משהו אחר, אז אני תמיד מעודדת להתייעץ איתי, כי אם אני לא יודעת את התשובה, אז אני גם יודע להתייעץ עם הרופאים המתאימים. אז ככה, עלייה באנזימי כבד, אם יש עלייה קלה ב-AST ו-ALT, לרוב לא צריך להפחית מינון, יכולה להיות עלייה בקריאטינין בדם, לרוב עוקבים אחרי זה וזה מתייצב, עלייה בקולסטרול, יכולה להיות פריחה, רגישות לשמש, צריך להתגונן מהשמש, קרם הגנה, משקפי שמש, כובע, כאבי ראש ונדודי שינה, ויכולה להיות גם סחרחורת. אז לסיכום, אולי קצת מיירתי, אבל זהו טיפול פורץ דרך, אבל בהחלט מחייב מעקב צמוד, ונשמח אם תשמרו על קשר ותשאלו את השאלות הרלוונטיות כשזה יגיע אליכם. תודה. תודה יוליה. טוב, אז עכשיו נעבור ללימור, נכון?
טוב לימור, אז בבקשה לימור תדבר על הנושא החם ביותר שרץ היום, ואנחנו נשאלים עשרות שאלות ביום לגבי החיסון הקיים וחיסונים אחרים, אז לימור בבקשה. תודה רבה. אכן נושא חם, אבל מאוד פשוט ו-down to earth בהשוואה לכל המדע הבדיוני ששמענו עד עכשיו. אני לא רואה את המצגת שלי, אם אפשר להעלות אותה. חיסונים במטופלים עם סרטן. אוקיי, תודה רבה. אז אני אתחיל עם סיפור אמיתי. מישהי שנתקלתי בה לפני קצת למעלה משנה, שבעצם אישה בת 50, מבחנה חדשה של סרטן שחלה, שבגלל עומס המחלה שלה כשהיא הגיעה לתשומת ליבנו, היא קיבלה טיפול מקדים לפני ניתוח, ב3 מחזורי טיפול כימי, ואני ראיתי אותו לראשונה בערך 3 חודשים אחר כך, בשאלה של ניתוח להסרת הגידול. אישה צעירה יחסית, בריאה, בלי איזה שהם גורמי סיכון משמעותיים, ובעצם מה היה במהלך 3 מחזורי הטיפול האלה שהיא קיבלה? במחזור הטיפול הראשון הייתה לה התפרצות של שלבקת חוגרת, או הרפס זוסטר, על כתף ועל צוואר, לא אסתטי אבל בעיקר מאוד כואב, ובמחזור הטיפול השני היה לה אשפוז עם חום, כאשר בצילום חזה ובחינת דלקת ריאות, ובמשטף אף נמצאה שהיא גם חלתה בשפעת. אז כולכם יודעים בוודאי שכימותרפיה מדכאת את מח העצם, ובכלל זה גם את מערכת החיסון, ולכן שמטופלים ומטופלות שמקבלים כימותרפיה נמצאים בסיכון מוגבר למחלות זיהומיות, לא רק כימותרפיה, שמעתם שגם טיפולים ביולוגיים למיניהם, כמו מעכבי הפארפ ורבים אחרים יכולים לדכא את מערכת החיסון ולהיות גורם סיכון לזיהומים. ומה אנחנו בעצם יודעים על זיהומים במטופלים אונקולוגיים? אנחנו יודעים שדלקת ריאה היא הזיהום מספר 1 במטופלים אונקולוגיים, שבקרב מטופלים אונקולוגיים שמבקרים במיון, בעיות נשימתיות נמצאות בין 3 הסיבות המובילות, ושסיבוכים זיהומיים מובילים את הסיבה לאשפוזים בחולי סרטן. אם אנחנו מסתכלים ספציפית על שפעת, אז בתמונה עולמית יש מעל ביליון מקרים של שפעת בעולם כל שנה, שעד 5 מיליון מהם גורמים למחלה קשה שדורשת אשפוז, ועד 500,000 אנשים בשנה נפטרים משפעת. נכון שתמונה עולמית ולא לכולם יש את המשאבים המצוינים של מערכת הבריאות הישראלית, ונכון שמדובר באנשים מכל הסוגים והמינים, אבל בהחלט אנחנו יודעים שבחולי סרטן שפעת יכולה להיות א' שכיחה וב' חמורה מאוד. מחקר אחד שבדק חולי סרטן מאושפזים נמצא 16% שהיו חולים בשפעת מבין אלה שנבדקו, ומחקר אחר שהסתכל על חולי סרטן מבוגרים יותר מעל גיל 65, נמצא ששפעת גרמה לפי 2 אשפוזים ומקרי מוות לעומת מטופלים דומים ללא סרטן. כלומר, מחלה משמעותית. אנחנו גם יודעים שחיסון השפעת, שזה כלי מאוד פשוט ויעיל שיש בידינו, מורידה באופן משמעותי גם את הסיכוי לאשפוז וגם את הסיכוי לזיהומים נשימתיים בכלל במטופלים אונקולוגיים. וגם באלה שחולים היא מצמצמת את משך האשפוז, את הימים שהם חולים עם חום, ואת משך היציאה שהם ממעגל הלימודים והעבודה. אז בהחלט אנחנו מעודדים את כל המטופלים האונקולוגיים ואת בני המשפחות שלהם להתחסן לשפעת כל עונה. מה מבחינת דלקת ריאות? אז דלקת ריאות נגרמת על ידי חיידק הפנאומוקוק בין השאר, והיא עלולה לגרום למחלה מאוד חמורה, כולל אשפוז, טיפול נמרץ ומוות. בין השאר, חוץ מדלקת ריאות שזאת מחלה נשימתית, חיידק הפנאומוקוק גם יודע לגרום למחלה פולשנית, להיכנס לזרם הדם ולגרום לאלח דם או בקטרמיה,
לגרום לדלקת קרום המוח, והתמותה ממחלה פולשנית של חיידק הפנאומוקוק היא משמעותית מאוד, מעבר לדלקת ריאות עצמה. בישראל יש עלייה משמעותית בתמותה מדלקת ריאות, בעיקר, אם אתם רואים בירוק כהה יותר, בקרב האוכלוסייה המבוגרת יותר של אנשים בני 70 ומעלה, וזה גם כשלא לוקחים בחשבון גורמי סיכון אחרים, כמו מחלת סרטן ודיכוי חיסוני כתוצאה מכימותרפיה. ולבסוף, הדוגמה השלישית במקרה שנתתי היא של בקת חוגרת, זוסטר, שזאת מחלה שהיא לרוב אינה קטלנית, אבל היא כן יכולה לגרום לכאב משמעותי ולפגיעה לאורך זמן באיכות החיים, זאת בדרך כלל מחלה שנמשכת שבועות, וגם היא כאמור בהחלט בסיכון מוגבר בקרב חולים שמערכת החיסון שלהם מדוכאת. אז אם נסכם, כל האיגודים המקצועיים, גם בארץ וגם בחו"ל, בעצם ממליצים על קבלה של חיסונים שגרתיים בקרב אוכלוסיית המטופלים שמקבלים כימותרפיה, ונמצאים בסיכון מוגבר, שפעת עונתית בתחילת העונה, ושני סוגי חיסון שונים לדלקת ריאות, שאפשר לקבל אותם, או עדיף לקבל אותם לפני תחילת טיפול כימי, והרבה אנשים מקבלים אותם באופן שגרתי בארץ, גם בלי קשר להבחנת הסרטן שלהם, אבל זאת הזדמנות מצוינת להשלים. ומה לגבי הנושא החם של השנה, מה עם חיסון לקורונה? אז אלה נתונים ממש עדכניים שהוצאתי על מצב הקורונה בישראל. אם אתם רואים על ציר הזמן, מבחינת מקרים חדשים, אנחנו בגרף הירוק, היינו בהתחלת הדרך במצב טוב ביחס לעולם, אבל בהחלט הצלחנו להצטיין ולהעלות בצורה מאוד משמעותית את מספר המקרים היומי שמאובחן בישראל, ואנחנו גם רואים את הפיקים האלה לפני הסגר הקודם בספטמבר ולפני הסגר הנוכחי. ומצד שני, מבחינת תמותה, מצבנו טוב ביחס לעולם, למרות שמספר המקרים לאוכלוסייה שלנו גבוה מאוד, התמותה שלנו לאוכלוסייה יחסית נמוכה, וזה מסיבות שאנחנו לא מבינים אותן עד הסוף, וזה בהחלט מזל. עם זאת, בגרף התמותה המצטברת לאורך זמן מתחילת המגפה הזאת במרץ, אנחנו כן רואים שהמספרים שלנו כמובן המצטברים הולכים ועולים, כבר עברנו את 3,000 המקרים, כמו שכולכם בוודאי יודעים. אנחנו יודעים שלמרות שהתמותה מקורונה יחסית נמוכה בישראל, יש בהחלט קשר בין תמותה לבין מחלות רקע. אנחנו יודעים שגם מחלות לב וליתר לחץ דם וסכרת הם גורמי סיכון, אבל גם מחלת הסרטן ובוודאי דיכוי חיסוני כתוצאה מכימותרפיה הם גורמי סיכון משמעותיים לפתח מחלה קשה וגם לתמותה. ועוד גורם סיכון משמעותי הוא הגיל, כשאתם בעצם רואים את קבוצות הגיל, הגרף הזה טיפה לא ברור, אני רואה בהגדלה הזאת, אבל הגיל הולך ועולה ככל שמתקדמים למטה בעקומה. אז אתם רואים שהתמותה עולה ככל שהגיל עולה, וגם את זה כולכם כבר שמעתם ואתם מכירים. אז מה אנחנו יודעים על החיסון לקורונה ועל חיסוני mRNA בכלל? זאת אומרת, מה שחדש מבחינתנו בחיסונים שמוצאים כיום ושקיבלו את אישור ה-FDA, גם החיסון של חברת פייזר וגם החיסון של חברת מודרנה, שמדובר בחיסוני mRNA או RNA שליח. הנגיף הקורונה או הסארס הוא בעצם חומר גנטי עטוף במעטפת חלבונית, שזה מאפיין את כל הנגיפים. לא מדובר בתא. ומה שהחיסונים האלה יודעים לעשות, זה לקחת תבנית גנטית של RNA, לעטוף אותה במעטפת שומנית, ולהזריק אותה לגוף שלנו, ששם התבנית הזאת משמשת את תאי הגוף לייצר חלבון, שמחכה את החלבון שנמצא במעטפת הנגיף. זה חלבון הספייק, או הקרניים המשונות האלה שאתם רואים על גבי המעטפת. וכתוצאה מהייצור של החלבון הזה, מערכת החיסון של הגוף מזהה אותו, ויודעת לייצר כנגדו גם תגובה תאית, וגם נוגדנים,
וזה מה שבעצם מייצר את החסינות במי שמקבל את החיסון. מה אנחנו יודעים על החיסון הזה? זה חיסון שמיוצר במעבדה, בעצם אין בו חלקיקי נגיף, אין בו RNA נגיפי אמיתי, אלא פיסות RNA ספציפיות שמיוצרות במעבדה, ו-RNA שליח הוא מולקולה מאוד לא יציבה שמתפרקת מהר מאוד. היא לא נכנסת לתוך גרעין התא, היא לא משתלבת בחומר הגנטי שלנו. ועוד אנחנו יודעים שלפחות בעבודות, במחקרים שבדקו את החיסונים האלה ושהתפרסמו עד כה, נתוני הבטיחות היו מאוד גבוהים. אז אם נסכם את מה שאנחנו יודעים על שני חיסוני הקורונה בחולי סרטן ספציפית, אנחנו יודעים שלחיסונים האלה יש יעילות גבוהה במניעת מחלה ומחלה קשה, 95% סדר גודל בשתי העבודות של החיסונים הקיימים, שהם הדגימו בטיחות מאוד גבוהה באוכלוסייה הכללית, בעצם לא היו מעבר לתופעות לוואי מקומיות של כאב, אודם באזור ההזרקה, כאבי ראש, לא היו בעצם תופעות מדאיגות מבחינת תופעות לוואי, ואנחנו גם יודעים שהחיסונים האלה לא מכילים חלקיקי נגיף, ולא מכילים נגיף כמובן חי או מומת, ולכן הם לא יכולים לגרום להדבקה במחלת הקורונה. מה שאנחנו לא יודעים לגבי החיסון הזה בחולי סרטן, אנחנו לא יודעים הרבה כי הוא לא נבדק בקרב מדוכאי חיסון. זאת אומרת, שתי העבודות האלה שהסתכלו ביחד על כמעט 70,000 איש בסך הכל, בעצם הוציאו מן הכלל כל מי שהיה מדוכא חיסון משלב הניסוי, ולכן אין לנו מידע אמיתי, ולא ניתן לנבא את היעילות של החיסון באוכלוסייה הזאת. מטבע הדברים, כאשר אנחנו נותנים חיסון לאנשים שמערכת החיסון שלהם היא מדוכאת, יכול להיות שהתגובה החיסונית שהם ידעו לייצר לחיסון היא נמוכה יותר מאשר כל אחד אחר, ויכול היעילות של החיסון תהיה פחותה. מצד שני, לא משוער שפרופיל הבטיחות יהיה שונה, כי שוב, לא מדובר בנגיף חי או מומת. לאור כל הדברים האלה, מה שאנחנו יודעים ומרגישים זה שהחיסון הוא קרוב לוודאי בטוח לשימוש בכל האוכלוסייה של חולי סרטן, בין אלה שלא נמצאים כרגע בטיפול פעיל ובין אלה שכן נמצאים בטיפול פעיל, אבל הוא לא משמש תחליף להמשך שימוש באמצעי מיגון ושמירה על ריחוק חברתי כדי להימנע מהדבקה, כיוון שקשה לנו לנבא מה תהיה היעילות של החיסון אצלכם. אם נסכם את המלצות הגופים המקצועיים בנושא חיסונים, בכלל, אנחנו ממליצים למטופלים שעומדים להתחיל טיפול כימי, לקבל גם חיסון וגם חיסונים לדלקת ריאות אם הם לא קיבלו אותם בעבר. אנחנו ממליצים שיקבלו אותם לפני תחילת הטיפול הכימי באופן אידיאלי, לפחות שבועיים לפני, כדי לאפשר להם לייצר תגובה חיסונית מספקת, אבל אם זה לא נעשה, אז לגבי החיסונים האלה ספציפית, הם בטוחים לשימוש גם בזמן הטיפול, וניתן לתת אותם בסיום מחזור טיפול עם התאוששות מהח העצם. מבחינת החיסון לקורונה, אותם גופים מקצועיים בעצם תומכים במתן חיסון לקורונה למטופלים תחת טיפול בכימותרפיה, כיוון שאלה המטופלים שנמצאים בסיכון יתר לתחלואה ולסיבוכים של המחלה. אנחנו לא בטוחים לגבי היעילות של החיסון, אבל עוד פעם אנחנו נמליץ, אם אפשר לקבל את החיסון הזה לפני תחילת הטיפול הכימי, או בסוף מחזור, כדי לטייב עד כמה שניתן את התגובה. וזה הזמן לשאלות. טוב, באמת קיבלתם פה עודף מידע שקשה לקלוט אותו בשעה אחת. על חלק מהשאלות ענינו בכתב לשואלות ולשואלים. רוני, את רואה כאן איזושהי שאלות שאת... קודם כל, אני חושבת שנגיד באופן ברור, האם מטופלת קיטרודה יכולה לקבל חיסון לקורונה? כן, חד משמעית כן, יצאה הנחיה של איגוד שנקרא סיצי, האיגוד לאימונותרפיה בסרטן, שכדאי, היו איזה דיבורים אחרים בתקשורת, וזה חשוב להגיד שזה לא. האם מומלץ לחולה אונקולוגי לעשות בדיקות סרולוגיה, לבדוק אם יש חסינות אחרי שקיבלו את החיסון? שאלה מצוינת, זה לא סטנדרט, נפתח עכשיו מחקר במכון האונקולוגי, שמאוד ישמח לגייס אם יש פה אנשים שטרם חוסנו, וגם שחוסנו, אפשר לפנות
במייל דרך יחידת מערכת עיכול, ושם מנסים לבחון את הנושא הזה של יצירת הנוגדנים אצל מטופלים אונקולוגיים, מטופלות. זה מידע שחשוב שנאסוף אותו. אני רואה פה שאלה שמדברת על יעילות החיסון, אז אני אחזור ואדגיש שיעילות החיסון לקורונה הוא באמת נמצא בערך 95% יעילות באוכלוסייה הכללית שנבדקה בשתי העבודות שבדקו את זה. אנחנו לא יודעים שום דבר לגבי יעילות של החיסון בחולים אונקולוגיים, פשוט כי הם לא נכללו בקבוצת המחקר. ולגבי שילוב של חיסונים, שלווקת, חוגרת וקורונה ביחד, יכול להיות שכן, אני בטוחה שאין לנו מידע שמציג בטיחות כזאת, ופה אני חושבת שרק ההיגיון אומר שאולי כדאי להפריד ב3-4 שבועות, לעבור אחד, כלומר את שני החיסונים של הקורונה, שכרגע זה הבוער יותר, להשיג ולעמוד בזמנים, ואחר כך להשלים את החיסונים האחרים. עוד מישהו מהצוות רואה שאלות שפספסנו וראוי שלא נפספס? וכאמור אפשר לשלוח עוד במיילים, למיילים של היחידות. אני רואה שאלה לגבי רגישות ל-NSAID, כשמדובר על רגישויות לתרופות שגם כן עלו כחלק מההנחיות, אז מדובר ברגישות שהיא רגישות חריגה, מדובר על רגישויות שאנשים מטופלים או מטופלות היו צריכים לקבל סטרואידים במינונים גבוהים, לא מדובר על תופעות אלרגיה פשוטות לתרופה בודדת, אם מישהו שהוא בהחלט אלרגי או אלרגית לתרופות שונות, למוצרים שונים, אז כדאי באמת להתייעץ עם רופאים שמומחים לעניינים האלה, אבל בתופעות הרגילות אין התוויית נגד לחיסון, לפחות לא לחיסון הזה. יש שאלה לגבי הפגיעה בפריון, יש לך משהו להגיד על זה, לימור? אין לנו שום מידע על זה, בגלל שאנחנו יודעים בעצם מעט מאוד מבחינת תוצאות ארוכות טווח של החיסון. אנחנו כרגע עומדים בפרק זמן של חודשים ספורים, מאז שהעבודות האלה התחילו לגייס, ולכן לא יהיה עדיין מידע על תופעות ארוכות טווח. אני גם רוצה להתייחס, יש פה כמה וכמה שאלות לגבי אפשרות להתחסן לכמה מחלות בעת ובעונה אחת, אז בעצם ההמלצה היא להפריד באופן כללי חיסונים, כשבעצם בקופות החולים למשל הם מקפידים לחסן בהפרש של לפחות שבועיים מהחיסון לשפעת עונתית, והסיבה העיקרית לזה לא בגלל שהם פוחדים איזושהי אינטראקציה בין החיסונים, אלא כי הם רוצים להבחין בין תופעות לוואי לחיסון א' לעומת חיסון ב', אז זאת הסיבה. נתייחס לעוד הערה שהופתעה מהפער בין חוסר הוודאות לגבי יעילות החיסון לעומת מה שנאמר ברדיו על 95%. אנחנו מתייחסים לגבי האוכלוסיות שלנו המיוחדות שמקבלות כימותרפיה במקביל, ולכן זאת השאלה. אולי נתייחס לעוד שאלה נוספת, האם יש טיפולים בחו"ל שאין בארץ לסרטן השחלות? מערכת הבריאות הישראלית, להבנתי, היא נדיבה יחסית ומאפשרת גישה מהירה, אימוץ מהיר של טכנולוגיות חדשניות. תמיד עינינו פקוחות לשמוע, אנחנו מנסים להביא לארץ את המחקרים החדשים עם התרופות החדשות ביותר, תמיד ראוי לחפש ולראות מה האפשרויות. אין תרופות סטנדרטיות שיש בחו"ל ולא קיימות בארץ, אולי יש התוויה מסוימת של מעכבי הפער שמרחיבה את הטיפול בנשים שהן לא נשאיות, יש לנו תקווה שאולי נצליח להכניס את זה לסל התרופות של השנה הקרובה. תשאלו באמת באופן פרטני את הרופאים המטפלים שלכם, ואני בטוחה שאנחנו מנסים לעשות את המאמצים להביא את הרפואה המודרנית ביותר, והטובה, המבוקרת, לכל המטופלות. אני חושבת שאנחנו בסיום הזמן, נכון? יש, מתי קבענו? סליחה? לא, יש שם את שאלה שעולה, אני אשאל את קרן לא דיברה כל כך. את יכולה להגיד מה מומלץ לקחת לחיזוק מערכת החיסון? יש משפט כזה שעולה כל פעם בפגישות איתנו, ועולה בהרבה מאוד פורומים לחזק את מערכת החיסון. יש משהו שאת מכירה? יש משהו שצריך לעשות ספציפית לעניין הזה?
אני חושבת שמבחינת מחקרים שמבססים ידע לגבי גורם כזה או אחר, אין כל כך משהו מאוד מאוד מובהק. ישנם טיפולים מתחום הרפואה המשלימה, חלקם אנחנו מציעים גם אצלנו במכון האונקולוגי בשיבא, ובכל מקרה אם מישהי בוחרת לקחת טיפולים משלימים כאלה ואחרים, רצוי שתשאל את הרופאים ואת האחיות המתאמות, האם זה משתלב נכון ולא עושה אינטראקציה שלילית עם הטיפול התרופתי שהיא מקבלת. בסך הכל, לאכול בריא, לנוח, להיות אופטימי, נכון? לא להסתכל בחדשות יותר מדי. רצוי שלא. ואנה, אולי את תעני על השאלה לגבי חמצן היפרברי כטיפול בסרטן צוואר הרחם, ידוע משהו על זה? מוכר משהו כזה? על שימוש בחמצן היפרברי? תפתחי את המיקרופון רק, אנה. שלום. כטיפול בסרטן צוואר הרחם, כן, זו הייתה השאלה, כן. לא שאני מכירה, אבל לפעמים כן משתמשים בו לטיפול בתופעות הלוואי וסיבוכים, בעיקר של סיבוכים של טיפול קרנתי ראשוני, שפוגע בעצם בהספקת הדם לאזור וכו', ויש איזו הרגשה שאולי זה יכול לטפל קצת בכאבים הכרוניים שיכולים להתלוות, זה בנדיר, אבל לפעמים יש נשים שסובלות מסיבוכים ארוכי טווח, של קרינה כמו זיהומים חוזרים באגן וכאבים כרוניים, ולפעמים חמצן היפרברי עלול לעזור. ואולי תשלימי גם, יש פה שאלה שלא ראיתי מקודם, מה יעילות כריתת רחם וצוואר רחם ללא טיפול כימוקרינה בסרטן צוואר הרחם? אולי תתני את החלוקה, מתי משלבים? בדיוק, אז בגדול אנחנו יודעים שמבחינה אונקולוגית, אם אנחנו יכולים לטפל בסרטן צוואר הרחם בכירורגיה, אנחנו יכולים לטפל בקרינה, ואם רק אחד מהם נדרש, אז התוצאה האונקולוגית בסופו של דבר תהיה אותו דבר. אנחנו בהחלט יכולים לטפל טיפול שמטרתו ריפוי בקרינה עם קצת כימותרפיה בלבד. אבל, כמו שאמרתי, יש לטיפול הקרינתי תופעות לוואי מסוימות וכו'. ולכן בסרטן צוואר הרחם שהוא בשלבים מוקדמים, שאנחנו חושבים שאנחנו נוכל לרפא את האישה עם כירורגיה בלבד, ללא צורך בטיפול כימוקרינתי משלים, אנחנו הרבה פעמים נעדיף ללכת לטיפול הכירורגי, שתופעות לוואי ארוכות שהטווח שלו עלולות להיות במיוחד בנשים צעירות, עלולות להיות יותר קטנות. אנחנו עושים הערכה מאוד קפדנית לפני הניתוח, במטרה ללכת בעצם למה שנקרא סינגל מודליטי, זאת אומרת לנסות לפחות לעשות או ניתוח או טיפול בקרינה. יש מקרים שאנחנו יודעים שלא ניתן לעשות ניתוח, או שהסיכוי שהאישה אחרי ניתוח תצטרך טיפול קרינתי בכל מקרה הוא מאוד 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 גבוה, ואז בעצם אין שום טעם לעשות ביודעין גם ניתוח וגם קרינה, כי אנחנו לא משפרים את התוצאות האונקולוגיות, ואנחנו מעלים בצורה מאוד משמעותית את הסיכוי לסיבוכים של הטיפול המשולב, אוקיי? ולכן בעצם ההחלטה האם נלך לטיפול קרינתי ראשוני או לכירורגי ראשוני, תלויה בהערכה הטרום-ניתוחית של עד כמה, מה השלב של הגידול, מה הגודל של הגידול, מה רמת החדירה שלו, אם יש כן או לא מעורבות של בלוטות וכו'. כי כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לעשות בתקווה טיפול אחד, או טיפול כירורגי או טיפול בקרינה. לפעמים אנחנו, עם כל הערכה שלנו, אנחנו לא מצליחים לעשות את הבידוד הזה, כי לא תמיד ניתן לראות מחלה מיקרוסקופית וכו', ואז אנחנו נכנסים לניתוח, ובכל זאת האישה צריכה לקבל טיפול קרינתי בסוף הטיפול, על מנת שהמחלה לא תחזור, אבל אלה בגדול השיקולים. תודה. שאלה, האם תמיד לאחר כימותרפיה בסרטן שחלה מקבלים תרופות החזקה? לא. ישנן התוויות, זה תלוי בשלב המחלה בעת ההבחנה, בשארית מחלה בניתוח, וכמובן במאפיין האם יש נשאות של המוטציה ב-BRCA, כן או לא,
או הפרופיל של רגישות למעכבי הפארק, שאנחנו קוראים לו HRD, בדיקה שכיום מתאפשר לנו באיזשהו אופן, בעזרת חברות תרופות, בתמיכה שלהם לבדוק ולראות אם יש סיכוי לרגישות לתרופה הזאת. שאלות נוספות שצעדות העיניים? יש שאלה אלייך, האם אכן אמרת שבהמשך תפעלו לכך שנשאיות שהן לא יכולות יוכלו לקבל תרופות מדכאי סרטן דרך סל הבריאות? לא. כרגע אנחנו לא מכירים, דיברתי על זה שנשים שהן לא נשאיות של המוטציה ב-BRCA, ואנחנו יודעים שיש להם פרופיל של רגישות, אותו פרופיל של HRD, אנחנו מקווים שיוכלו לקבל את הטיפול במעכבי פארק. שוב, הערכה היא שכ-50% מהנשים שמאובחנות עם סרטן שחלה ראשוני ועברו ניתוח וכימותרפיה, יש להן פוטנציאל להרוויח מהטיפול המשמר במעכבי פארק, שאנחנו נותנים אותם למשך 2 או 3 אחרי השלמת הכימותרפיה. מנסים לזהות בדיוק מי הן המטופלות האלה, על ידי הבדיקה של הגידול, של רקמת הגידול, ולהרחיב את ההתוויה למתן מעכבי פארק מעבר לנשים שהן נשאיות של המוטציה ב-BRCA. זה כרגע לא בסל התרופות, אבל אנחנו מקווים שזה יורחב. טוב, אני חושב שכיסינו את הכל, לא? יש... אני חושבת שכן, אני חושבת שיש עוד שאלות שפספסנו ולא ענינו, אז כמובן אפשר לתת עוד מענה באמצעות, במפגש הבא במרפאה עם המטפלים, בדרך המייל, ונשמח גם לתגובות שלכם, המחשבות על נושאים נוספים ששווה לחסות במפגשים הבאים. כן, ומה שעלה פה לגבי האחיות המתאמות, זה בהחלט חוליה חשובה של יוליה, ושרון לייש, למי שלא ראה את התשובה שלי, האחות המתאמת אצלנו. אז באמת, האחיות הן באמת החזית של כולנו, אנחנו לא היינו יכולים לעשות דבר בלעדיהן, אז תודה רבה גם להן. אני רוצה להגיד לומר תודה לכולכן. נבחרת מנצחת, אין מה להגיד. תודה, ושיהיה לילה טוב. ערב טוב. טוב, תודה.